עוד דבר קטן, אחים יקרים, ציצית. תלית קטן, שכפץ. איזה מצווה גדולה ואדירה, זוכה ורואה פני שכינה. כל מי שהולך עם תלית קטן, שזה יהיה צמר רחלים. גם אם זה גופיה, אבל צמר רחלים. שכה טוב לרקה. גם אם זה גופיה, לא כותנה, צמר רחלים. זה עולה עוד קצת. למשל, כותנה עולה 30-40 שקל, צמר רחלים עולה 130 שקל. זה חשוב, וזה המצווה בתורה. לכן זה גם יותר יקר, קשה להשגה. צמר רחלים, זה צמר חשוב ומשובח מאוד, שיהודי מקיים את המצווה, מצווה ציצית. ויאמר אדוני למשה לאמור, דבר אל בני ישראל. מה רבה כפרה עליך, מה אתה רוצה? ואמרת להם, ועשו להם ציצית, ועשו על ציצית ונתנו על ציצית, ועשו להם ציצית. תראו כמה פעמים, בורא עולם חוזר על זה. כמה השם יתברך רוצה שיהודי ישים עליו ציצית, תלית קטן, שכפץ. כמה זה שומר עליך, אתה אפילו לא מבין. והגמרא במסכת נדרים בדף כ"ה, הגמרא אומרת, וראיתם אותו, ושרתם את כל מצוות אדוני. שקולה מצווה ציצית כנגד כל התורה כולה. לכן מי שהולך בלי ציצית, אני אומר לכם, הוא פראייר ממדרגה ראשונה עליו. והוא רחום מכפר עוון, הוא נקרא מהפה טובה הרבה. חבל, יש עוד הולכים גופיות עם טריקוי מתחת, אז תשים במקום זה ציצית. זה עוד יותר יהיה עליו תביעה קשה, למה? כי אתה גם שם, אז למה לא לשים עם חוטים? סך הכל מה בו העולם רוצה? שים ציצית, וראיתם אותו, ושחלתם את כל מצוות אדוני. זה ישמור עליך מריאות אסורות, ישמור עליך מקרי. רבי נחמן כותב, זה יציל אותך מבתי סוהר, יציל אותך מעוני, יציל אותך מאישה רעה. ציצית, תלית קטן, רחלים מציל מאישה רעה. מי שלמד קצת בספרים מה זה אישה רעה, אין לך פסק כזאת. אין איסורים כאלו, מה זה אישה רעה, רחמנא ליצלן. וכמובן, אם גבר רוצה להיות רע בר מינן, הוא גם, כי נשים רואות את זה, הוא אמר, רב, למה אתה אישה רע, מה, אין גבר רע? ודאי שיש גם גבר רע. אבל לך, אם את רוצה להינצל מגבר רע, זה עצמיות. הזוהר אומר ציצית לגבר וצניעות לאישה. תלכי בצניעות ותנצלי מדברים רעים וגם מגברים רעים. תלך עם תלית קטן רחלי, תנצל מעוני, מבתי סוהר, מהכרות, מילדים חולים. תראו מה הוא כותב, כל זה הוא כותב רבי נחמן ברסלב. את העניין הגדול הזה, כמה זה גדול מצווה ציצית וכמה היא מצילה את האדם מפורענויות. מאיזה דברים קשים רחמנא ליצלן. גם רבי חיים פלאצ'י, עליו השלום, גם הבן איש חי, הבאתי לכם את כל הדיבורים שם מהם, מהצדיקים הגדולים הללו. איזה דברים כותבים על זה, על ציצית, מצווה ציצית. בסייעתא דשמיא, כמה זה חשוב, תראו את הרב קוק, כמה ציציות יש עליו שיחיה? אולי 50-60 ציציות. 50-60 ציציות, כל ציצית זה מצווה. עכשיו לכאורה תחשבו על זה, מי שאולי עם ציצית, תגיד, אני אשים עוד אחד. אני אגיד לכם, תקופה הייתי הולך עם שתי ציציות, וזה בתקופה ההיא שחזרתי בתשובה בהתחלה, אמרתי ריבונו של עולם, ציצית אחד זה לאבא שלי. אבא בלגני וכל הזה וכולי, תצאים טוב בבתי סוהר, תזכה אותו לתשובה וכולי. ציצית אחד זה על אבא שלי, וציצית אחד זה עליי, שאין כעת המצווה. ואחרי תקופה מסוימת, טאק, הוא חזר בתשובה. בלי ספק שהציצית הזאת עמדה עולם. אבל מה? הייתי צריך להסתיר את זה. אם מישהו ידע, עכשיו אני אספר את זה בדיעבד, כי היה ונגמר, אבא נפטר עליו השלום, ואני עם ציצית אחת וכו'. אבל אם אישה היה רואה שאני עם שתי ציציות, אז כבר יש בזה בעיה, כי זה יוהרה. מה זאת אומרת? אתה כבר מתחסד, אתה עושה משהו שרבנים חשובים לא עושים אותו. ואתה הולך עם ציציות בחוץ, אז אתה מראה דברים שאתה יותר טוב מהרבנים, אני יותר טוב, מה, אתה רואה לי רב שעושה את זה. הרב קוק, גם אני כמו הרב קוק. אתה מבין? לכן צריך מאוד להיזהר, אם אדם עושה דבר כזה, הוא צריך להצניע את זה שלא יראו את זה. לעולם לא יראו ולא ידעו שאתם שתי ציציות. בעזרת השם יתברך. אבל כל ציצית זה מצוות עשה מן התורה. ואם הוא שם עליו עוד ציצית, זה עוד מצוות עשה מן התורה. נפקא מינה, שאם אני עכשיו, אם אני הלכתי עכשיו עם התלמידים שאני הלכתי איתם לבית כנסת, סיימנו תפילת שחרית בשבת, בא התלמיד, אמר לי הרב, אני חב לי. אמרתי לו, תביא את הציצית. בירכתי אליי, תתפתי. אחרי כמה זמן בא לי עוד תלמיד, הרב חב לי. אמרתי לו, תביא ציצית, פתחתי, שמתי אותה עליי. הלכתי עם שלוש ציציות, עד שהגענו לבית, לבית מדרש, הייתי עם שלוש ציציות. אבל כל אחת הייתי צריך לברך עליה, כי זה מצווה בפני עצמה. וכך נפסק להלכה בשולחן ערוך. אתם מבינים כמה מצווה היא גדולה.
אז לא שתי ציציות, ולא שלוש, לפחות ציצית אחת, אך של היקר. שימה לך ציצית, חוטים עמים, אוהבת בורא עולם, תעביר אותם על העיניים, מובטח לך שלא תהיה עיוור לעולם, לא תנזק בעיניים, אומר רבנו ארי הקדוש. סטס, יש עליך ציצית קטן? שחפץ, יש? כותנה עורכם, סטס, כותנה עורכם. מה עולה בשם? לבן או צהובב כזה? לבן והגבוה. סטס, הנמוך והגבוה. סטס, תקשיב טוב. אם זה כותנה, זה הלבנים בדרך כלל זה כותנה, רק לסבר את האוזן זה מיליון דולר. ואם זה רחלים, זה 100 מיליון דולר. תקשיבו מה זה, זה מצוות עשה דרבנן, שזה חשוב מאוד, אבל זה מצוות עשה מן התורה, שזה עולה אין סוף. אין סוף! בעזרת השם סטס, כנס לחנות, תגיד לו בעזרת השם נדבר, אני רוצה צמר רחלים. חכם לב, ייקח מצוות. תחליף ניקודנה לצמר רחלים. תחזור בתשובה, בעזרת השם. אשריך. כל אחד ישתדל ללכת עם ציצית כזאת, ובעזרת השם יהיה ישועות גדולות. אז כל מי שרוצה תיקוני הזוהר מקבל על עצמו להתחיל ולגמור, בעזרת השם. לסיים את זה עד הסוף, ייקח. אם לא, שלא ייקח. נזכה ליהודי אחר, מסרנו על זה נפש, את הדם שלנו, השם ישמור עליכם. בעזרת השם, רק שעוד יהודי במסירות נפש, משתדלים לתת, אבל מי שקורא, מי מקבל על עצמו, בעזרת השם יתברך, לקרוא ולהתחיל תיקוני הזוהר. גם אם תסתס את השבוע, לא נורא, תמשיך. סיים, אפילו חצי שנה, אפילו שנה. אבל תמשיך, אתה יודע שאני צריך לסיים אותו. יש לי סימן, יש לי מדבקייה, אני עושה מה שהרב אמר. מתחיל ומסיים תיקוני הזוהר, ככה שלי היקר. מכל הלב, תיקחו, תעשו, תזכו, יהיה לכם זכות גדולה בין איש בין אישה, בעזרת השם יתברך. כן. תן להם פה תיקוני הזוהר, תן להם לידור, אריאל. לאט לאט. כן, תפסתי יום יומיים, לא מורה, ממשיך אבל, לסדר. יום שבת קורה יותר, כל יום דף שתיים, מבטיח לכם. רבי שמעון בר יוחאי, ואמרתם כל אחי, רבי שמעון צדיק חי, תורתו מגן לנו, ומאירת עינינו, הוא ימליץ טוב עלינו, אדוננו בר יוחאי, ואמרתם כל אחי, רבי שמעון בר יוחאי ואמרתם כל אחי רבי שמעון צדיק חי. רבותיי, קדיש, רק אני אומר את הקדיש ואז בעזרת השם יתברך. מי קיבל על עצמו? תמיר, לקחת זוהר, תמיר היקר, השם ישמור עליך, אמן, חזק אותך, תמיר בן מרגלית, כן? אין שדי יצליח אותך מאוד מאוד, יפיל אויביך תחתיך לעולם, וכל מבקשי רעתך, אמן, יגבור מזלך לעולם מעלה מעלה, בזכות האמא היקרה. תצליח בזכות תיקוני הזוהר, בזכות החסדים שאתה עושה ומשתדל, בזכות התורה והצדקה יגן עליכם ויעמוד לכם לעולם, אמן ואמן. מי עוד קיבל זוהר? מי עוד תיקוני הזוהר? תן לו פה. תן לו גם, תן לו צדיק. לא לפספס, שלא תגידו לי בעולם הבא, הרב, למה לא אמרת לי הרב? אני לא רוצה למות בלי תיקוני הזוהר. אני רוצה לצאת עם רבי שמעון בר יוחאי מהעולם הזה. להתחבק עם רשב"י, להגיע לבית דין של מעלה, לזכות לרשב"י, שרבי שמעון בר יוחאי יעמוד לכולנו, בעזרת השם יתברך, ותורתו מגן עליכם ועלינו לעולם, אמן ואמן, כן יהי רצון. יש פה רק את ההודעה היקרה של גיל, יש פה, יהיה עוד מעט שיעור באור יהודה, לא באור יהודה, ביהוד, סליחה, גיל היקר בן גלילה, השם ישמרו אהוב ליבי, רגע, גיל היקר ארגן את השיעור, גיל היקר, בעזרת השם יתברך, אנחנו מודיעים הודעה. מתי השיעור באור יהודה, כן. כן, אני דבר אולי להודיע היום שוב, באור יהודה לשיעור שהתקיים בעזרת השם יתברך, למניינם ב-28 לשמיני. נראה לי זה בחף פלול, היום הראשון של אלול. לא, בית באלול. א', סיימנו בית באלול, יש שיעור ביהוד. בעזרת השם יתברך, יש שיעור ביהוד. כן, איזה כתובת, כן, יום ראשון אלול, בעיר יהוד, בית כנסת בטל, רחוב הרצל, 23. בעזרת השם יתברך. אחי יקרים, צריך לפחד למות בלי התיקוני הזוהר, לא לפחד לקרוא, למות בלי התיקון של, בלי התיקוני הזוהר.
אז יהי רצון מפניך, אדוני אלוהינו ברבותינו, שנזכה כולנו לתשובה שלמה, רפואה וחיים, הצלחה והכל אמן. 8:30, שם. בעזרת השם יתברך, רק נעשה מלכות שמיים. סטס, אשריך. את מי רצית שאני אברך, סטס? איזה שמות? יהי רצון מפניך, אדוני אלוהינו ברבותינו, שיתמלא ברחמים ובצדקות על כל התורמים ועל כל היוזרים ועל כל המסעים בדיבורים הללו, בתיקון האדיר הזה, בשיעור האדיר הזה. בעזרת השם ישוע להבדיל עילוי נשמת לעילוי נשמת עמנואל בן אסתר, יהודה בן יפה, אלבר בן מזל, צפניה בן יעל, תמר הבת מזל ורחל בת מזל. זה לעילוי נשמת מרגלית בת צ'ורה, תמיר בן אונו, אליעזר בן מרים, יצחק בן נעימה, שרה מרות הבת בת רחל, לעילוי נשמת אבנר בן תמרה, ציון לקבל עודד, שנפטרו בשם טוב בבית עולמם, ודוד בן רחל, ובעזרת השם יתברך יפה בת שרה, והסבא מנחם בן דם, מזל בת שמס, שנפטרו בשם טוב בבית עולמם, רוח אדוני תניחם בגן עדן, הם וכל בני ישראל שומרים להם בכלל הרחמים אצל כבוד רבי רצון ונאמר אמן. תהיה נשמתם עדן צורה בצור החיים, אמן. ולהבדיל רפואה שלמה, יהי רצון מפניך. אדוני אלוהים ורבותינו שתשלח רפואה שלמה לכל חולי עמו ישראל. בפרט ובמיוחד אושר יוסף בן מרים, תהילה בת יונה, ז'אנה בת מרוסיה, לנה בת סבטלנה, מזל בת רחל, אורי בת מרים, מיכאל בן רותי, שלמה בן ברטה, ואנג'לה בת ברטה, אריסה בת רינה, אין שאתה אגזור עליהם רפואה שלמה. בכלל כל השמות שתסכימו גם, איך? שוהם בת? תתראה, דאינה יקרה זהבה בת אסתר, בעזרת השם יתברך. מוריה בת? תליה. אסתר בת יפה, בעזרת השם יתברך. אין שאתה ישלח להם רפואה שלמה. יבטל מעלינו ומעלינו כל גזרות קשות ורעות, ובעזרת השם יתברך חיים ארוכים ומתוקנים, אמן ואמן כן יהי רצון. ולרפואת נוריאל, נוריאל בן כרמית, רפואה שלמה, שאתה יגזור עליו רפואה שלמה, אלא רפואת הלא, אלא רפואת הלא, רפואת הנפש ורפואת הגוף, בריא ולאה מלף המגן, אמן. להצלחת שלומי בן לריסה, ראובן בן רוזה, אפרים בן תמרה לזרע של קיימא, לבנים, זכרים, צדיקים, קדושים ומושלמים, רפואה וחיים טובה ויראת שמיים, פרנסה טובה, מזל טוב, הצלחה בכל, סייעתא דשמיא גדולה, כל אשר יפנו יסכילו ויצליחו לעולם, אמן ואמן. אחים יקרים, תחזיקו בתיקוני הזוהר הזה, ואני אומר לכם, שקיבלתם כרטיס כניסה בעולמות העליונים. רבי שמעון בר יוחאי, המילה שלו חזקה אצל בורא עולם. כל מי שילמד בתיקוני הזוהר ויתחיל בישראל, יראה ניסים ונפלאות. ועד 120 שנה, יהיה לו הפתעה גדולה בבית דין של מעלה. הנשמה שלו תתעטב בדיבורים האלו, יהיה ניסים ונפלאות.